יוני, אני חוזר אליך. שמע, ואני מקווה שבהמשך השיחה שלנו, יוני, יצטרף אלינו איש יקר וחשוב שאתה מכיר אותו היטב, גרשון הכהן, האלוף גרשון הכהן. שמע, אני רוצה לקבל ממך תמונת מצב לגבי העולם הערבי מסביב, כמה שיותר, אני מנסה להבין כבר כמה וכמה שעות, לא מצליח לקבל מענים, איך העולם הערבי מגיב, קורא, מתבטא, מדווח על האירועים הקשים ביותר שפגשו אותנו, פגעו בנו ביממה האחרונה. אני הייתי עסוק ביומיים האחרונים ברעיונות לרשתות הערביות, כיוון שאני דובר את השפה הערבית, על בוריה, בכמה רשתות. לפני חצי שעה סיימתי רעיון לערוץ אל-ערבייה של סעודיה, ואני חושב שהמדינות ערב המתונות הן עוקבות בדאגה, נדבר על סעודיה, מצרים, ירדן, מדינות המפרץ, הן עוקבות בדאגה אחרי מה שקורה, ומודאגות מאוד מההצלחה של חמאס, שהיא חלק מתנועת האחים המוסלמים, שאחת המטרות העיקריות שלה זה לזעזע את המשטרים הערביים. קיבל טלפון יוני בן מנחם, זהו, חזרת אלינו, אני איתך. אני מצטער, נכנסה פה איזו שיחה מחול. הכל בסדר. אז אני אחזור על הדברים או ששמעת? שמעתי, תמשיך. הם מאוד מודאגים ממה שקורה, כי הם לא רוצים את ישראל חלשה מול חמאס, הם רוצים את ישראל חזקה. חמאס היא כוח טרור שכל המשטרים הערבים שונאים אותו, למשל בסעודיה הם מוגדרים כתנועת טרור בגלל שהם חלק מהאחים המוסלמים, גם האחים המוסלמים במצרים מוגדרים כארגון טרור, ומצרים משתפת פעולה בלית ברירה עם חמאס, למרות שהיא חלק מהאחים המוסלמים, וכיוון שיש לה גבול משותף ברצועת עזה עם מצרים, והם חוששים שהם יציסו את המשטר ויעשו פעולות טרור, כפי שהם עשו בעבר, מתוך רצועת עזה למצרים. לכן הם מאוד מודאגים, לכן הם רוצים מאוד שישראל תנצח, הם כמובן לא יגידו את זה בצורה ברורה, הם היו מאוד רוצים שישראל תנצח ותוריד את שלטון חמאס מהשליטה בעזה, ותחזיר לשם את הרשות הפלסטינית. זה מה שהם היו רוצים בסתר ליבם, כמובן שהם לא אומרים את זה ולא יגידו את זה, גם יודעים שזה לא מעשי, מכיוון שעד היום לפחות, עד למלחמה הנוכחית, ישראל נמנעה, היא הסתפקה בסבבים של לחימה מול חמאס, אחר כך היא קנתה שקט באמצעות כסף קטרי והקלות הומניטריות לרצועת עזה, והכנסת פועלים לרצועת עזה לעבודה בישראל. בקיצור, היא שילמה שוחד לחמאס כדי שישב בשקט, ומה שקורה היום זה מוכיח שארגון טרור כזה רצחני, אי אפשר לקנות אותו בשום מחיר, הם אף פעם, זה כמו הצפרדע והעקרב, שמעבירה אותו במים ובסוף הוא עוקץ אותה, כן? זה בדיוק אותו דבר, אתה לא יכול לקנות שקט עם חמאס, וכל השוחד הזה שישראל שילמה לחמאס במשך כל השנים, באה המתקפה הזאת על עוטף עזה והוכיחה, שאי אפשר לקנות אותם, ובסופו של דבר המטרה שלהם לא השתנתה, בהשמדת מדינת ישראל, ברצח יהודים, וכל מה שאנחנו מכירים. אז זה מה שהעולם הערבי היה רוצה לראות. עכשיו השאלה היא אם ישראל תעשה את זה. מה, אני גם רוצה לשמוע משהו במישור, נקרא לזה אישי התבוננותי, דרך המשקפיים היפים שלך, אגב, יש לומר. אתה פוגש מראיינים מארצות אחרות, ארצות ערב. אתה שומע את השאלות שלהם. מהשאלות אתה למד המון דברים על הלך הרוחות שם. אני רוצה לשמוע על השאלות ששואלים אותך. תראה, שואלים אותי, השאלה העיקרית שמטרידה אותם, אני מדבר איתך עכשיו מהרעיון האחרון בערוץ אל-ערבייה לפני חצי שעה, אז השאלה העיקרית שמטרידה אותם, האם ישראל תצא לפעולה קרקעית גדולה ברצועת עזה. זה מאוד מאוד מטריד אותם, כי הם חוששים מההשלכות של זה על האזור. האם זה יעורר תסיסה במצרים, אנחנו רואים כבר שהיה פיגוע במצרים, האם זה יעורר תסיסה בירדן. השליטים הערבים ואמצעי התקשורת שלהם, שהם אמצעים רשמיים,
מאוד מודאגים מהאפשרות שזה יזעזע את המזרח התיכון, מה שקורה ברצועת עזה ומה שישראל עומדת לעשות. לכן זה העניין העיקרי, ומתווכחים איתי ומעלים מולי מראיינים שיגידו שזה בלתי אפשרי וישראל תסבול מספר קורבנות גדול מאוד ולא כדאי לה לעשות את זה, וזה יפגע בסיכויים להשגת שקט ולהשגת שלום עם הפלסטינים וכל מיני קשקושים, שכדי לנסות ולהוריד את ישראל מהרעיון הזה של הכרעה, הם היו מאוד רוצים שישראל תסתפק עוד פעם בכמה ימי לחימה, תרגיע את החמאס, תיתן לו כסף קטרי, תגדיל את מספר הפועלים שעובדים בישראל, ונחזור לסדר היום למרות הטבח היום שהם עשו ביישובי עוטף עזה. זה מה שהם רוצים. ולכן זה עיקר המאמץ של התקשורת הערבית עכשיו, זה להרגיע את השטח ולהראות שישראל הולכת לעשות טעות גדולה מאוד ולנסות להוריד אותה מזה. הם בטוחים אגב שישראל עוקבת אחרי כל השידורים והיא מסיקה את המסקנות והיא תתחשב במה שנאמר בשידורים האלה. אני יכול להגיד לך שזה לא יקרה. זה לא יקרה מכיוון שמערכת המודיעין שלנו נכשלה, וגם בזה היא נכשלת, כן, במעקב אחרי אמצעי התקשורת הערביים. אז לכן זה חסר תועלת, אבל זה מה שבעיקר מעניין אותה. שמע, אתה הזכרת את האחים המוסלמים, ואתה גם דיברת על הצרות שיכול להיות שיקרו והתרחשו במצרים, אחרי שאנחנו נטפל בחמאס, באחים המוסלמים שנמצאים בעזה, אבל המצרים טיפלו באחים המוסלמים באופן הכי מרחיק לכת, הם חיסלו אותם במצרים, או לפחות את הצמרת שלהם, או כמות גדולה של האנשים שלהם, אינני יודע בדיוק מה אתה בוודאי יודע יותר טוב ממני, אבל האחים המוסלמים במצרים חוסלו, נציגיהם הושמו בכלא, גם מתו בכלא, אז הם צריכים בעצם לשמוח שאנחנו נטפל עכשיו באחים המוסלמים בחמאס, שם אצלם. בוודאי שהם היו, אגב, מי שטיפל בהם הכי טוב זה הנשיא סיסי, הנשיא הנוכחי. כן, לזה התכוונתי. כן, אז בוודאי שהם היו שמחים לעשות את זה, גם בטח מה שרץ, אני יכול לספר לך סיפור אישי, היה ראש המודיעין המצרי, עומר סלימאן, שכבר הלך לעולמו, מת, אבל באחת השיחות בטאבה, מישהו בכיר מאוד במערכת הביטחון, נסעתי לסקר את זה, הוא אמר לי בוא תכיר את עומר סלימאן, את ראש המודיעין המצרי. ואיש אגב מרשים מאוד, היה גם ראש מודיעין מצוין, ודי דומה במראה החיצוני שלו לאנואר סאדאת. ואני ניגשתי אליו ודיברתי איתו, ונוצר בינינו... רגע. אני שמח מאוד שגרשון איתנו, שלום גרשון הכהן, אבל דע לך, צחי, יכול להיות שהבטריות פה נגמרות והולכות, כי אני שומע את יוני מקוטע. שלום, האלוף גרשון הכהן. אתה מצטרף אלינו לשיחה, גרשון, אתה מצטרף אלינו לשיחה באמצע דבריו של יוני בן מנחם. יוני, אנא תחזור על התשובה שלך, כי אני שמעתי אותה מקוטעת. כן, פגשת את סולימן. אז דיברתי איתו בערבית על כל מיני נושאים, ודיברנו גם על החמאס, ואמרתי לו, אני יודע מה הגישה המצרית לחמאס, אז הוא לא ענה לי, אבל הוא עשה את התנועה הזאת. אתה רואה אותי? כן, אני רואה. מה זה אומר? כדור בראש, זו הייתה התשובה שלו. וואלה. וזה אומר הכל. אז זה מראה לך בדיוק מה השלטון המצרי חושב על חמאס ועל האחים המוסלמים. גרשון, שמע, עכשיו... כן, בבקשה תמשיך יוני, עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, אתה שאלת מה צריך לעשות ואיך עושים את זה ברצועת עזה. אני לא רוצה להיכנס לתוכניות המבצעיות, רק רוצה לספר לך סיפור. אני מכיר את שר הביטחון יואב גלנט הרבה שנים, הוא היה גם המזכיר הצבאי של אריק שרון, זכרו לברכה, ואני פגשתי אותו פעם באיזה אירוע בקיסריה, וגם כן פיתחנו לשיחה ושאלתי אותו, מה אתה עושה? הוא אז היה אלוף פיקוד דרום, איך מורידים שם את החמאס, מה עושים? אז הוא פירט באוזניי את התוכנית המפורטת שלו,
ואני לא אכנס לפרטים האלה, אבל יואב גלנט יודע איך לעשות את זה, לפי דעתי, לפי מה שאני זוכר שהוא סיפר לי, ויש לך פה את האלוף גרשון הכהן, שגם הוא בוודאי יש לו פה דעה מוצקה על העניין הזה, אז שלא יפחידו אותנו מכניסה קרקעית לרצועת עזה, אפשר לעשות הרבה תמרונים קרקעיים ולהגיע לתוצאות טובות, אני לא אכנס לפירוט של הדבר הזה, מסיבות ברורות, אבל אין ברירה, אנחנו הפעם חייבים לעשות את זה. טוב, תכף נעבור לגרשון הכהן. אני לסיום פרק זה בדבריך, עוד אל תלך הביתה, כלומר, אתה בבית, אל תברח לנו. אני רוצה לבדוק איתך משפט מאוד מדהים שאמרת, ולשמע אותו גם לגרשון הכהן, לאלוף גרשון הכהן. אמרת שהארצות שמסביבנו, מנית אותן, סעודיה, מצרים, אלו עוד מדינות, ירדן, לא רוצות אותנו... ירדן, מדינות המפרץ. מדינות המפרץ, יפה מאוד, לא רוצות אותנו חלשים. משהו מדהים בהחלט. אמרת. הסביר. ואני אגיד לך עוד משהו מדהים, שאתה גם יכול לראות אותו בטוויטר שלי הבוקר, דיברתי עם מישהו מהחמאס ברצועת עזה, מישהו שאני מכיר אותו המון שנים, והוא אמר לי, תשמע, אחד מהבית פרודקט של המבצע הזה שעשינו נגד ישראל, זה היה להראות למדינות ערב שנורמליזציה עם ישראל היא טעות גדולה, מכיוון שמדובר במדינה חלשה, מדינה חדשה, ולא כדאי להם לסמוך על ישראל מבחינה ביטחונית, והנה אנחנו הוכחנו שאי אפשר, וזה המסר שלהם בעיקר היה מכוון לסעודיה, לקראת הנורמליזציה המתקרבת בין ישראל לסעודיה. אני רוצה לחזור על דבריך, כי הם באמת וואו ושוק. אומר לך אחד מהנהגת החמאס, נדמה לי כך הבנתי מדבריך, שאחת ממטרות המבצע, חוץ מעצם רצח והרג יהודים וכיוצא באלה, היה להראות למדינות ערב שמסביבנו כמה אנחנו מדינה לא חזקה, אלא מדינה חלשה. עובדה, הם ארגון מתועב כמו שהוא ארגון טרור, הצליח לעשות לנו מדינה את מה שהם עשו לנו אתמול. כן? אלה היו דבריך? הבנתי נכון? כן, הבנת נכון, מכיוון שאיראן זה עדיין לא יצא בצורה ברורה, חוץ מהתבטאויות של אברהים ראיסי, של נשיא איראן, נגד הנורמליזציה עם סעודיה, אבל איראן מובילה עכשיו את ציר הרשע, שחברים בו חיזבאללה וחמאס והג'יהאד האסלאמי והמורדים החות'ים בתימן, לטרפד את הנורמליזציה בין ישראל לסעודיה, והמבצע הזה הרצחני של חמאס נועד להראות שישראל חלשה ואסור לסעודיה לסמוך עליה, לא יצא מזה שום חר כמו שאומרים בערבית, ולכן לא כדאי לסעודיה ללכת למהלך הזה עם ישראל. שלום לך, אלוף גרשון הכהן. שלום, אני אחרי מה שסיים יוני, בערבית אומרים נחנמה אל חית אל וואקף. אני מצטער, אני לא שייך, לא יודע מה זה. זאת אומרת, אנחנו עם הקיר ניצב איתן גוף. שאין על קיר מתנדנד. חכה רגע, גרשון, חכה רגע. צחי, אתה שם לב, אני לא מצליח לשמוע אותו, אני שומע אותו מאוד מקוטע. אתה שומע אותי? גרשון, תחזור על דברך. צחי, תצטרך לדבר איתו ולנסות לחבר מחדש. לא נוכל ככה להמשיך בשיחה. טוב, בסדר. ואתה, יוני, אנחנו עדיין בהקשבה, נכון? כן, בהחלט. יופי. שמע, לאור זה שנפלה כאן איזושהי הסכמה, הסכמה היא תמיד בעייתית, שידור אתה מבין לפחות כמוני, משמע נצטרך לשנות הרבה פרדיגמות שלנו, דברים מהעבר שהם התיישנו במחי לילה אחד, רק לא ידענו זאת, הם היו שנים מלכתחילה, ולאור דבר הפוך מבחינתי, מדינות ערב שציינת אותן, כולן סוניות אגב, רוצות אותנו חזקים ולא חלשים, צרף לזה את המשפט הנורא, הוא צמרר אותי מאוד מאוד, בשם אחד מראשי החמאס שאמר לך, אנחנו רצינו להראות שהם חלשים ולא שווה לעשות איתם עסקים. אני רק אשלים את השאלה, נחזור על השאלה, אז לאור זה איך אנחנו צריכים להמשיך לנוע בין שני הכוחות הסותרים. אבל גרשון, אתה איתנו עכשיו? דבר. אתה שומע?
שומע אותך מצוין, והעם רואים את הקולות. גרשון, אני שומע אותך. אז אני חוזר ואומר, הפתגם הוא משמעותי ביותר. הוא אומר, אני נכנס לברית עם מי שמתגלה כקיר איתן. אני לא הולך להישען על קיר מתנדנד. בין היתר את השאלה הזאת שואל כל מי שנמצא בברית עם מדינת היהודים. ויום יום הוא בוחן את עצמו האם הוא בחר בחירה נכונה, וזה עניין מסורתי עמוק במורשת של עמי האזור. ככה פייסל מול הבריטים 1915 הולך לברית עם הבריטים, אבל האבא שלו חוסיין ממשיך לברית עם הטורקים כדי שהם לא יפספסו את הרכבת, והם עולים על הרכבת הבריטית רק כשהם מגלים שהם מנצחים. וב-1918 כשלקחים לאלנבי את הכוחות ללחימה באירופה והחזית קפואה כל החורף ותקועה מצפון ירושלים ועל הירקון, אז ג'מאל פאשה הטורקי מזמין את פייסל אליו ואומר לו, יש לך הזדמנות לחזור בתשובה ולחזור אלינו, ולא מדווח את זה ללורנס איש ערב בן הברית שלו. זה הטבע באזור, אתה נכנס לברית עם מישהו וכל יום בודק האם אתה בברית עם הכוח הנכון. וכאן מדינת ישראל נבחנת, כל עמי האזור ביציע מסתכלים, ולכן מדינת ישראל במציאות שאם היא לא הבינה את זה, היא לא תתקיים. היא מחויבת להיכנס למלחמה ארוכה, במוכנות למלחמה כמו אוקראינה, לא עם משך, עם משהו קצוב מראש, בלי הבטחה למילואימניקים לחזור במהרה אל החיים היומיומיים הרגילים. אנחנו בשידוד מערכות, ובמקום הזה מה שצריכה ההנהגה לומר לעם זה נאום מהסוג של צ'רצ'יל. כל מה שהכרנו עד היום הסתיים, אנחנו עכשיו במלחמה על קיומנו, כי חיזבאללה בתמונה ויוש בתמונה והפלסטינים אזרחי ישראל בתמונה, כל זה עומד למבחן. תוך כדי שאתה מדבר, נזכרתי במה קורה באקווריום, כאשר יש דג אפילו גדול, והוא חולה, יתר הדגים מתלבשים עליו וזוללים אותו בכל פה. בעצם דימוי לגיטימי בעיניך? כזה החיים, אני גידלתי זאבים. הייתה לי זאבה אלפא שבמשך שנים לא נתנה לאף אחד להשיג אותה בריצה, מי שהיה עובר אותה הייתי רץ איתם. היה חוטף ביס בצוואר עם דם. לרגע מסוים היא חלתה, לא נתנו לה לאכול, לקחו ממנה את האוכל, תוך יומיים היא מתה. זה החיים. מה המסקנות הנובעות מדבריך? אני רוצה להעמיד כאן שאלה. קודמך לדיון היום ועמיתך למקצוע, גם עוזי דיין וגם איציק בריק, וגם יוני בן מנחם, וגם אורי שחר, בקיצור כל מי שדיברנו איתו הבוקר, בחלק המסקנתי של השיחה דיברו על מיטוט הנהגת החמאס, ופירושו של דבר, יוני דייקתי בדבריך, ופירושו של דבר חיסול ממוקד בנוסח שידענו בעבר. האין זאת גם לטעמך? בלי גישה קרקעית לא ניתן יהיה להגיע לסיכול ממוקד שלהם, הם מוגנים היטב, אין לנו ולא יכולה להיות לנו יכולת גישה התקפית אליהם אם הם לא יעשו איזושהי טעות, הלוואי והם יעשו טעות, זה קורה לפעמים, גם הם טועים. הדבר שאנחנו צריכים לעשות בנוסף, הוא לא דווקא לכבוש את עזה, אבל הוא לטלטל את תחושת הביטחון שיש להם בתוך המרחב המוגן של עזה, בהבנה שכאילו אנחנו מנועים מלהיכנס אליו. מה שקורה גם באוקראינה, עם חזית שקפאה על מקומה, ויש רק התשה, מתרגלים לזה. במשך למעלה מ10 שנים אנחנו התרגלנו לרקטות שלהם, גיבינו את עצמנו בממד וביכולות יירוט כיפת ברזל, הם התרגלו ליכולות חיל אוויר, ממוגנים בתוך תת קרקע,
זה לא יוצר טלטלה. מה שיצר אתמול טלטלה אצלנו, עד כדי כאוס ואובדן שליטה, זה המרחב שאיבדנו בו שליטה, שבו אנחנו צריכים להרגיש בעלי השליטה, המרחב הפנימי שלנו, כשאזרחים נשחטים והצבא לא מצליח להגיע. את זה צריך לעשות להם, וזה אי אפשר לעשות עם החרבה רק על ידי מטוסים, את זה עושים עם ציידים על הקרקע שצדים אותם אחד אחד ויוצרים להם תחושת נרדפות במקום שבו הם בטוחים. איך עושים את זה? זאת כבר אופרציה. איך נכנסים לרצועת עזה? אסור להיכנס לא מוכנים. צריך להכין היטב את הכוחות ולהתחיל בהדרגה. אין שעון חול מדיני, לא מסיבה שגומרים אותה ביומיים, 6 הימים כזה, זה אירוע מלחמה ארוך, שבתוכו מלחמה עם פוטנציאל להיות אזורית, היא כבר אזורית עם חיזבאללה וכל הכוחות האחרים, והם יכולים להיכנס בכל רגע שהם רוצים, כמו מי שיושב בספסל השחקנים על המגרש, ובכל רגע יכול להיכנס למשחק. אני רוצה, רבותיי, שניכם, להעמיד בפניכם שאלה, יש מין, הייתי קורא לזה פיל בחדר, או אני מחפש כינוי אחר כלשהו, איזה מין יסוד בחדר שאנחנו לא מדברים עליו, והוא העובדה שיש בידם שבויים רבים שלנו, חטופים שבויים רבים שלנו. המון חיילים, המון קצינים ומפקדים, ואני שומע שמועות, אם הן נכונות, לגבי הקצינים, רע הדבר מאוד, ויש להם ילדים קטנים ותינוקות. מה אנחנו עושים בתוך כל המשחק עם הדבר הזה? אני רוצה להתחיל איתך, גרשון. איך זה משפיע, אני עוד אחדד עוד יותר, איך זה משפיע על הצעדים שלנו, ואולי גם נדבר כמעט, אם טוב הדבר, תחליטו אתם, תייעצו לי לדבר גם על המשא ומתן, אבל בואו נדבר על עצם הדבר. גרשון, בבקשה. אני אספר סיפור שסיפר לי פרופסור אניקסטר מקבוצת יבנה, שהיה שבוי במצרים מ-1954 עד סוף מבצע סיני. חזור על שמו. פרופסור אניקסטר. הוא היה שבוי במצרים, שוחרר רק בחילופי שבויים של מבצע סיני, ואחרי שנה שלא קורה כלום עם החזרתו, אמא שלו הגיעה אל הנשיא בן צבי, וטבעה שיעשו מאמצים גדולים יותר להשיב אותו. הנשיא בן צבי הצביע על תמונה בקיר, ואמר לה, תסתכלי, זה אלי, הבן שלנו, נהרג בקרב בבית קשת בתש"ח, הוא בטוח לא יחזור, הבן שלך אולי יום אחד יחזור, עזבי בשקט ותני למדינה לעשות מה שהיא צריכה. וואו. זה דיבור ריבוני של מפא"יניקים, דיבור של צ'רצ'יל, יש פה סדרי עדיפויות ריבוניים, ריבון בשעות קשות כאלה מחויב גם בסדר עדיפויות אכזרי, ולא להיות מטולטל על ידי כמיהות מלאות כאב של אנשים, וכאב נוראי, לראות איפה העניין שלהם עומד בסדר עדיפויות. אנחנו נמצאים באירוע גדול פי כמה מהסיפור הזה. כלומר, מה שאתה אמרת גרשון, ואני חושש שנותקת לרגע, איתנו גרשון? כן. איתכם, מה שאמרת, אם אני אשתמש במילים בוטות, אתה רך יותר ממני, אבל אני רוצה לתרגם את דבריך, וגם לראות אם הבנתי נכונה. אתה אמרת, בוא נשים בצד את סוגיית השבויים, היא לא יכולה להשפיע על צעדינו הצבאיים. זה מה שאמרת? על צעדינו האסטרטגיים, בוודאי, ואני אתן דוגמה למנהיגותו של צ'רצ'יל, עם הסיפור של קובנטרי, הוא מזהה בפענוח צופן האניגמה של הגרמנים, שהלילה תבוא התקפה אווירית גרמנית על העיר, יכולים לתת להם התראה ולפנות את העיר, אבל הדבר הזה יחשוף שלבריטים יש גישה לצופן, ועל מנת לשמר את הסוד, הוא לא מודיע ונהרגים מאוד. זאת החלטה ריבונית של מנהיג שהוא יכול להסביר אותה. גרשון, למיטב הידוע לי, באותו לילה נהרגו 30,000 איש. לא, בואו לא ניכנס לדיוקים של היסטוריונים, לא חשוב. גם אם נהרגו 10, זה סיפור. וצ'רצ'יל הרבה להתייחס לעניין בזיכרונותיו, כן.
אז אתה אומר שזה המצב? לכן כשאומר ראש הממשלה אנחנו במלחמה, מה שזה אומר באופן מעשי, שכל עולם הערכים הרגיל וסדר העדיפויות הערכי הרגיל של ימי שגרה, שימו אותו בצד, אנחנו עכשיו באירוע אחר לחלוטין. יוני בן מנחם, סוגיית השבויים שלנו שבידיהם, משא ומתן, מה עושים? במצב הנוכחי, לפני שאנחנו יודעים מה צה"ל מתכוון לעשות ברצועה, אני לא רואה אופציה צבאית שישראל תצליח בכוחות צה"ל והשב"כ לשחרר את השבויים האלה, שנמצאים מפוזרים ברצועת עזה, חלק מהם במנהרות, לפי מה שמדווחים אמצעי התקשורת הפלסטיניים, ולכן קשה לדעת, ייתכן שאם המבצע הצבאי הישראלי יהיה מוצלח, אז לישראל יהיה קלפי מיקוח, והיא תוכל באיזושהי עסקה לשחרר את השבויים האלה. בינתיים הדרישות של חמאס, הרי הם באופוריה גדולה מאוד מההצלחה שלהם, הדרישות של חמאס הם לשחרר את החטופים האלה, הישראלים, תמורת שחרור כל המחבלים שעצורים בישראל. אנחנו מדברים על יותר מ-5,000 מחבלים מכל הארגונים, לא רק מארגון חמאס, לכל ארגוני החבלה שעצורים בישראל, ולא רק זה, הם לא מסתפקים בדבר הזה, יש להם תאבון גדול, הם גם רוצים, כאחד התנאים לשחרור החטופים, זה שישראל תסיר את המצור מעל רצועת עזה, וזה אומר שאיראן תוכל להעביר לפה חופשי נשק דרך הים ובאמצעים אחרים, כדי שהם יוכלו לחזק את החמאס עוד יותר. אז כרגע המצב הוא כזה, יש ידיעה מהבוקר, מהוול סטריט ג'ורנל, אני לא יודע אם שמעת, שישראל כבר פנתה למצרים, כדי שתתווך מול חמאס ותברר את המצב של החטופים הישראלים, כמה חטופים יש ומה מצב הבריאות שלהם וכו'. אז זה סימן לא טוב, ואני בהחלט מסכים עם מה שאמר עמיתי גרשון הכהן, שצריך פה להסתכל על האסטרטגיה של המערכה הזאת, ועם כל הכאב הגדול בשלב הזה, לא להתעסק בשום משא ומתן, אלא לצאת למערכה ולבצע את המטרות העיקריות של המערכה. בסופו של דבר, אם המערכה הזאת תצליח, יהיה לנו הרבה יותר קל להביא לשחרורם של החטופים. גרשון, אם אתה היום חבר מלא, אני מגדיר את זה ככה, אם אתה היום חבר מלא במטכ"ל, ואני מניח שסוגיית השבויים כבר נדונה ועולה ומתייחסים וכולי, היית אומר להתעלם לגמרי מהסוגיה הזאת? כן. אני שותק כי זה וואו נוראי. אתה יכול לצפות מתי אנחנו נתחיל לנהל משא ומתן ממש, ואני לא אשאל את השאלה ויותר לא נדון בזה, מה המחירים שאנחנו כן אמורים לשלם או נוכל לשלם. אני את זה עוזב, לא רוצה להיכנס לזה, גם אתה לא תרצה להתייחס לזה, אבל מתי לדעתך יתחילו לדון כן בשבויים? אחרי שתהיה פה התנגשות רצינית בין שני הכוחות, ומדינת ישראל, אני מקווה, תצא עם ידה על העליונה. יוני, אתה רוצה להוסיף משהו בעניין השבויים? כן, אני רוצה להוסיף שכבר הבוקר חמאס החל בלוחמה פסיכולוגית, ומנצל את העניין הזה של החטופים, לוחמה פסיכולוגית נגד ישראל. אבו עוביידה, שהוא הדובר של הזרוע הצבאית של חמאס, הוא הודיע הבוקר שחמאס פיזר את החטופים בכמה צירים ברצועה, כדי להקשות על ישראל, ובמקרה שהיא תתקוף, היא צריכה לקחת בחשבון שהיא עלולה להרוג את החטופים האלה, ובעצם הם מנסים להרתיע את ישראל מפעולה יבשתית קרקעית רחבה בתוך רצועת עזה. גרשון הכהן, האלוף גרשון הכהן, אתה פרסמת מאמר לפני דומני 2 או 3 שנים
לערך, תקן אותי, שבמאמר הזה אתה ממש צופה את מה שהתרחש. זה חוברת, זה מחקר של חוברת. חוברת, סליחה. אתה ממש פרסמת את מה שהתרחש אתמול, זה כתוב, זה מפורש. פרט בבקשה מה כתבת, ותגיד גם את שם החוברת. וגם צה"ל הכיר את זה, תרגלנו את זה בתרגילים, צה"ל מכיר את זה בפיקוד צפון. מה שעשה חיזבאללה בפיקוד הצפון, בדוקטרינת המלחמה שלו נגד ישראל, הוא עתק אחד לאחד על ידי חמאס. זאת תפיסה צבאית שבנויה על 3 מערכים. מערך אחד, מערך אש רקטי, לעומק כל הטווחים בכמויות גדולות. מערך שני הוא מערך הגנה, שימנע מאיתנו להיכנס קרקעית, ואם ניכנס נשלם מחירים בלתי אפשריים בניסיון לדכא את הרקטות. ומערך שלישי שלא היה ב-2006 כי הוא עדיין לא הוכן, אבל הוא כבר היה בהיריון, זה מערך של כוחות קומנדו שתפקידם להלום בנו בתוך שטחנו בפעולות התקפיות. מה שראינו אתמול היה אירוע מהלומה שהפסיק את הפונקציה הבסיסית של מהלומת בזק. בין היתר החוברת נכתבה על מנת להסביר מדוע מדינת ישראל אסור לה לסגת מיהודה ושומרון משטחי C, כי את הדוקטרינה הזאת שחס ושלום תתפתח ביהודה ושומרון לא נוכל לעצור, ולזה אני אומר גם לכל מי שאומר, והיו כאלה שאמרו, לא ננקוב שמות, ביממה האחרונה אמרו את זה, שצה"ל היה עם רוב כוחותיו ביהודה ושומרון בגלל המתנחלים, ולכן לא היה פנוי וקשוב לרצועת עזה. זה כמובן מניפולציה שקרית, צה"ל מספיק גדול וחייב להיות מספיק גדול כדי להחזיק 2 זירות כאלה, ומעבר לזה אם צה"ל לא היה ביהודה ושומרון, אז טויוטות עם מחבלים לא היו רק בשדרות ואופקים ובקיבוצים בעוטף עזה, הם היו בכפר סבא, רעננה, נתניה, תל אביב, הרצליה, וצה"ל לא היה יכול לעצור אותם. בין היתר אני מתאר בחוברת הזאת את המלחמה החדשה. כל המומחים שמסבירים שצה"ל יכול להשיב מלחמה שרה, שייכים למאה הקודמת, לא למדו את המלחמה באוקראינה, לא למדו את המלחמה של דאעש, לא למדו איך יכולות פרימיטיביות של אנשים חדורי רוח הקרבה, יכולים לנצח צבאות גדולים וחמושים היטב. את הדבר הזה מדינת ישראל לא הפנימה. כשאהוד אולמרט כותב לפני 1.5 שנה מאמר שאפשר להקטין את צה"ל וצריך להפסיק להשקיע כל כך הרבה בתקציב הביטחון כי אין יותר איומים של צבאות מדינתיים, יש רק חמאס שזה ארגוני טרור וחיזבאללה שזה ארגון טרור, יעני קטן עלינו, זה נובע מאי הבנה מוחלטת של האיום שהוא איום של המאה ה-21, של יכולות לחימה חדשניות. גם באוקראינה כמעט שלא מפעילים חילות אוויר, לא צריך להפעיל מטוסים יקרים, מפעילים נחילים של אלפי מל"טים זולים שאין כלים לעצור אותם. זאת המלחמה החדשה, כלים פשוטים, זמינים, בכמויות גדולות, ומה שאיבדנו גם עם החזרת סיני זה עומק טריטוריאלי. כשאני בתור חייל מלחמת יום כיפור נוחת בלילה ברפידים וחופר שוחה בקצה המסלול ברפידים והולך לישון, החזית עוד רחוקה, היא בקו התעלה, כמעט 100 קילומטר מרפידים. מה שיצרנו עם כל הנסיגות, החזית היא על נחל עוז וכיסופים בבארי. רבותיי, אנחנו מתקרבים לסיומן של 2 כבר עברנו את 2 אני רק לא יודע כמה, יש כאן נומרטור שסופר את הזמן, הוא נעצר ב-120 דקות, אין לי מושג כמה זמן עבר. תשמעו, אני רוצה שאלה אל שניכם. אתמול, כשהתחלתם לקלוט את מה שמתרחש, מתי הבנתם את גודלו של האירוע? זאת אומרת, אישית אני מוכרח להגיד שעות רבות חלפו ועברו עליי, רק בערב הבנתי את גודל האסון, וביתר סט רק היום הבנתי את גודל האסון כפי שהוא. אבל אני רוצה להתחיל איתך גרשון, ויוני תצטרף אלינו, כי גרשון, אתה התבטאת אתמול, באומרך
יותר גרוע מהמשבר הגדול של פרוץ מלחמת יום הכיפורים? אני תהיתי, היום אני קרוב להסכים איתך. בבקשה, גרשון. קודם כל, ב7 בבוקר יש לי עדה, מזל מועלם, דיברתי איתה, אמרתי לה תצפי למאות הרוגים. הבנתי בדיוק את גודל הברוך, בין היתר כי אני מכיר את התרחיש, אני תרגלתי אותו, ואני גם מבין מה זה צבא. צבא יכול להיות מאומן ומצויד להפליא, אם החיילים ישנים בשנתם ולא מחוברים לאמצעי הלחימה, מחר הם יכולים להיות מחוברים, אבל אם תפסת אותם ברגע של נמיגות הכוח, אתה יכול לפרק גם צבא עילאי. ומכיוון שהבנתי את זה, הבנתי שאנחנו בברוך אדיר, המבחן שלנו עכשיו הוא התאוששות מהירה, מנהיגות שמאפשרת התאוששות מהירה, להחזיר את צה"ל לאיתנו, ולהאמין ביכולותינו, ובין היתר הלחימה שגם ממשיכה עכשיו להתרחש, בבארי, בכפר עזה, במקומות אחרים, היא לחימה הירואית של אנשים שמחרפים נפשם, ופועלים M16 מול M16, בלי היתרונות הטכנולוגיים הענקיים שצה"ל יכול להעמיד לרשותם, כי אי אפשר לתת מכה אווירית על קיבוץ בארי לפני שנכנס לשם הכוח צה"לי לתאר אותו. זאת אומרת, העירוב של הלוחמים שלנו עם הטרוריסטים, כשהם נמצאים בתוך האוכלוסייה באותם בתים, הם מבוצרים בבתים עם אחרים, זאת בעיה קשה, ובין היתר הבאנו אותה לתרגול גם בפיקוד צפון. יכול מאוד להיות שאחת התכונות הכי חשובות למצביעות זה דמיון. להצליח להבין את מלוא עומק המשבר עוד לפני שהוא קורה. כשלנו כאן בעניין הזה. יוני. אני הבנתי די מהר, ממש עניין של כמה דקות, מה קורה, כיוון שאני עקבתי אחרי התקשורת של חמאס והרשתות החברתיות של חמאס בסרטונים שקיבלתי מרצועת עזה. אני הבנתי די מהר מה קורה, גם הבנתי בדיוק את התוכנית של החמאס, מכיוון לא יודע אם אמרו לך את זה, אבל התוכנית הזאת היא מוכרת היטב מאוד למודיעין הישראלי. אני יכול להגיד לך שאני כתבתי על התוכנית הזאת של חמאס והג'יהאד האסלאמי לכבוש את יישובי עוטף עזה, כתבתי על כך 3 מאמרים למרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, כבר זה בשנים האחרונות. הם מתרגלים את זה כבר כמה שנים, רק בשבוע שעבר היה תרגיל של הג'יהאד האסלאמי, שתרגלת בדיוק את אותו תרחיש של כיבוש היישובים בעוטף עזה. זה דבר שהיה צפוי והיה ידוע מראש, הם הצליחו להפתיע אותנו בעיתוי ובתכנון שהם עשו, וההכנות למבצע שהם עשו מתחת לרדאר המודיעיני של מדינת ישראל, וזו הנקודה שמטרידה אותי, בין היתר בגלל היכרותי המעמיקה של מערכת המודיעין הישראלית. הם הצליחו לעבוד על השב"כ ועל אמ"ן. זה דבר שהוא חמור ביותר. אני מאמין שכשייכנסו לעניין הזה ויבדקו את זה, ואני מקווה שיקום איזה גוף שיבדוק את הליקוי המאורות המודיעיני של מדינת ישראל, אז יתברר גודל הסקנדל. ומה שמדאיג אותי יותר זה ההמשך. כי מה זה אומר? החמאס בעצם בזה שהוא הצליח להסתיר את התוכניות שלו במערכת המודיעין הישראלית, במשך כמה חודשים שבהם הוא הכין את פעולת הטרור הגדולה הזאת, זאת אומרת שהם יודעים מאיזה מקורות ניזון השב"כ ומאיזה מקורות ניזון אמ"ן, כדי לעשות הערכות מצב, הערכות מודיעיניות לגבי היכולות שלהם. זאת אומרת שהם מזהים את המקורות שלנו. וזה מאוד מדאיג, מכיוון שהם יכולים להמשיך ולהסתיר את הכוונות שלהם מהמודיעין הישראלי, ויכולים להוליך אותנו שולל פעם נוספת. לכן, פה חייבים לעשות בדק בית רציני מאוד בכל הנושא המודיעיני. זה נושא שהוא בנפשנו, והוא גם קריטי עכשיו למערכה. אם אנחנו עומדים לצאת למערכה ברצועת עזה, זה חשוב מאוד שאנחנו נדע שיש לנו מודיעין אמין בידיים שלנו, ולא מודיעין שמטעה אותנו החמאס ומזין
אותנו דרך הצינורות שהוא יודע שאנחנו עוקבים אחריהם. אני לא יכול לפרט יותר מעבר לזה. לא, ברור, אני מבין את זה, ואני חייב להוסיף פה משהו, רק מילה. אני שנים מדבר על זה שעם כל יכולות AI, Artificial Intelligence, אינטליגנציה מלאכותית וסייבר, אני בן אדם פרימיטיבי, אני מאמין במודיעין אנושי, אני צריך לגעת באנשים, אני מבין מאנשים מה שאני לא אבין מעולם באינפורמציה שמגיעה דרך דיגיטל, ואין תחליף למגע של החיכוך היומי, וחלק עיוורון נובע מהיעדר חיכוך יומי בתוך רצועת עזה, בגלל המחשבה שלהם שם ואנחנו כאן, שזה קטסטרופה הסידור המרחבי הזה. אני מוכרח לומר לך יוני ולכם גבירותיי ורבותיי הצופים, שהאלוף גרשון הכהן במשך שנים פיתח תורה שהיא גם תיאולוגיה וגם פילוסופיה וגם צבא, שהיא תורת החיכוך הבלתי אמצעי. הצגתי אותך נכונה גרשון? נכון, אפיסטמולוגיה של חיכוך. טוב, אבל בזה לא נעסוק עכשיו. שאלה אחרונה, קצרה, תהיה התשובה בבקשה. איך אתם מסבירים את השקט של 15 השעות האחרונות? יוני. איזה שקט? אין טילים, קצת טילים בדרום, אבל במרכז המדינה כלום. תראה, חמאס נערך היטב למלחמה הזאת, הוא בנה את היכולות שלו, שיקם את היכולות שלו, יש לו רקטות מוכנות, יש לו מל"טים, הכל מוכן במחסנים מתחת לפני הקרקע, הם מוכנים היטב, הם לא יבזבזו את התחמושת שלהם, לפני שמתחילה הפעולה הגדולה של צה"ל, הם מעריכים שתהיה פעולה קרקעית, וככה אמר סלח אל-ערורי, סגן ראש חמאס, אמר את זה בצורה מפורשת, והם שומרים את הרקטות האלה בתוך הנחה שיהיו פה כמה שבועות של לחימה, והם רוצים שיהיה להם מספיק תחמושת כדי להתמודד עם ישראל, כדי לתקוף את ישראל. לכן זאת הסיבה שהם לא יורים הרבה רקטות, הם שומרים את זה. מוחמד דף, הרמטכ"ל של הזרוע הצבאית של חמאס, שהוא ארגן את כל המבצע הזה ותכנן אותו, אמר בעצם אתמול בהודעה קצרה שהם יקצו ליום הראשון של הלחימה 5,000 רקטות. זה מה שהוא אמר. אז זאת אומרת שיש להם המחסנים הרבה יותר, והם גם בונים כנראה על סיוע מחזיתות נוספות, מדרום לבנון, מסוריה, מרמת הגולן, שיעזרו להם במקרה בישראל תיכנס למערכה רצינית מולם. אני חושב שזאת הסיבה העיקרית. גרשון? כנראה שהם גם רואים את ההכרח להיות מוכנים למלחמה ממושכת מאוד. טוב. רבותיי, האלוף גרשון הכהן, המזרחן, החוקר, יוני בן מנחם, אני מודה לשניכם על השהייה בחברתכם, בתנאים לא תנאים אלה, ואנחנו, גבירותיי ורבותיי, יוצאים עכשיו להפסקה בת שעה לערך, אנחנו נחזור בהמשך השידורים החיים,